בוקר טוב, אני שמח לפתוח את הסדנה שכמו שדוקטור גולדין אמר, תקנה לנו אפשרות להתבונן לא רק לתוצאות של המחקר, אלא גם לתהליכים ולדרכי העבודה, ואני חושב שלא יכולה להיות פתיחה יותר הולמת לכזאת סדנה מאשר פרופסור נינה רוזן, שחוץ מהמומחיות שלה לתרבות העות'מאנית, ליהדות באימפריה העות'מאנית, היא גם חוקרת חשובה של בתי הקברות, ופרסמה גם את המאמר הכללי על בתי הקברות בטורקיה, ובעיקר את הספר הגדול בכל המשמעויות על בית הקברות בהסקוי. פרופסור רוזן, בבקשה.